שלום, אני עומרי קרן לפידות, מהאחים יוגן בתל אביב, מוזמנות ומוזמנים להצטרף אליי לכל מה שחדש בעולם הצילום, כמו בכל יום חמישי בשעה 10 בבוקר, וזה הזמן להזכיר ששווה גם להירשם לערוץ שלנו, אנחנו מעלים את חדשות הצילום בכל יום חמישי ומעלים עוד תכנים, ובשבועות הקרובים יש לנו רשימה ארוכה של סקירות ותכנים שיעלו בערוץ. בשבוע שעבר עלה סרטון מלא ומקיף על פילטרים והשימוש בהם גם בסטילס וגם בווידאו, יש לנו סקירה על הפוג'י XC4 שתעלה בשבוע הבא, ויש עוד לא מעט בצינור מה שנקרא, אז מוזמנות ומוזמנים להירשם, להפעיל את הפעמון הקטן של התזכורת, ואם התוכן הזה שווה לכם משהו, נותן לכם איזשהו ערך, אז למה לא? תנו באיזה לייק, שרשרו את הסרטון, הפיצו לחברות וחברים. השבוע בחנות יש לנו מבצעים שממשיכים, מבצע פורים על ציוד סטודיו, על תאורה, על רקעים וכיוצא בזה, עדיין ממשיך. אפשר גם כמובן להשתמש בציוד הזה אחרי החג, זה ציוד די שימושי באופן כללי. בנוסף, בדף המבצעים שלנו תוכלו למצוא קיטים של ציוד שיחסכו לכם מאות שקלים בקנייה מרוכזת של מצלמה, עדשה, תיק, כרטיסי זיכרון והכל, וגם יחסכו את כאב הראש שבהתאמה של כרטיס למצלמה הספציפית ותיק לציוד וכל העסק הזה. אז מוזמנות ומוזמנים לדף המבצעים שלנו שם, ותוכלו לראות שם גם את מבצע הקשבק של קנון, שהולך להסתיים ממש בקרוב, עם החזרים של מאות שקלים על הציוד של קנון, גם ציוד מיררלס וגם ציוד DSLR, צריך להירשם לאתר, זה מהלך שטיפה דורש איזה בירוקרטיה קטנה, אבל מאות שקלים יחזרו אליכם תוך חודש, וזהו, זה מה שחדש בחנות. מהעולם יש לנו פטנט מעניין שצף באתרי השמועות לגבי עדשת סיגמה חדשה, אבל לא הייתי מפתח יותר מדי תקוות, זה אחרי הכל פטנט, ונסביר גם למה לא כל פטנט הופך למוצר. יש לנו עדשת צד שלישי עם אוטופוקוס שמגיעה מכיוון מפתיע, לא בהכרח לטובה, לזדמאונט של ניקון. עדשת צד שלישי נוספת של אייריקס, עדשה סופר רחבה, וגרסת בטא חדשה לקפצ'ר 1, תוכנת עיבוד התמונה הפופולרית, שהולכת להגיע לאייפד. אפשר למצוא בבלוג שלנו קישור בתוך הטקסט להרשמה לבטא, מוזמנות ומוזמנים לנסות את זה, לי זה דווקא נראה מאוד מעניין. חדשות הצילום, בואו נתחיל. באתרי השמועות צף ועלה פטנט מעניין מסיגמה, שמדבר על עדשת 1850 F2.0 או F2 בלשון העם. מדובר בעדשה מעניינת מאוד, ואני יודע, אני יודע שהיא כבר מחזירה את כולכם ואת כולכן ל-1835 F1.8, עדשה מהפכנית במידה רבה, עדשת הזום המהירה ביותר בעולם עד ממש לא מזמן, כשפנסוניק הוציאה את ה-1025-1.7, ועדשה שבאמת הצליחה להביא עומק סגמה, שדה רדוד של פול פריים לעולמות הקרופ, ולשבור את הקונספציה של F2.8 בעדשות זום. מאז ראינו עדשות בודדות שמצליחות לשבור את מחסום ה-2.8 לעדשת זום. אפשר לציין את הטמרון 35-150 F2 עד 2.8 שיצא למצלמות סוני ממש לאחרונה, את המפלצת של קנון ה-2870 F2 למאונט ה-RF, ואת זוג עדשות הזום של פנסוניק 10-25 ו-25-50 למיקרופון פורטרץ בצמצם 1.7, נכון להיום עדשות הזום המהירות בעולם, אבל הסיגמה עשתה את זה אולי בצורה אחרת, מיוחדת, ובאמת בעידן קצת אחר. עכשיו, האם סיגמה חוזרת אל אותה עדשה שכבר קיבלה סוג של מעמד מיתולוגי? בכלל לא בטוח. קודם כל, אנחנו לא יודעים ממתי הפטנט הוצף ברשת, מישהו מצא אותו, העלה אותו לאתרים, אבל יכול להיות שמדובר בחלק מתהליך העבודה על ה-1850 F2.8, שם סיגמה בחרה לתעדף קומפקטיות ומחיר זול על פני צמצם יוצא דופן. יכול להיות גם שמדובר באיזשהו מחקר שלא הבשיל לכדי מוצר, וייתכן שמדובר גם בניסיון חסימה לפטנטים של חברות אחרות. רישום פטנט עדיין לא מעיד על מוצר שיצא, ולאורך השנים דיברנו כאן בחדשות הצילום על לא מעט פטנטים לעדשות באמת משוגעות. אני זוכר עדשת 1424 F1.4 של קנון שבאה בצורת פטנט ומעולם לא הגיע לשוק, ועוד לא מעט כאלה. וזאת משום שמוצר שיוצא לשוק צריך לעמוד בלא מעט לחצים שרישום פטנט לא צריך לעמוד בהם בעיקר. הוא צריך להימחר, הוא צריך להיות במחיר ששווה את היתרונות שלו, ורישום פטנט הוא הרבה פעמים משהו שעושים כדי לעשות איזה סטמפה על התכנון, לחסום מתחרות אחרות
להשתמש בטכנולוגיה, ולא תמיד מה שנראה בפטנטים יגיע גם למציאות, אז אני מאוד מקווה שנראה עדשת 1850F2 לקרופ, זה יהיה נהדר למצלמות סוני, זה יהיה נהדר גם ללא מעט מצלמות פנסוניק, שעדיין מצלמות ב-50P רק בקרופ, ואולי יותר מכל אלה זה יהיה מושלם לצלמות וצלמי מערכת ה-X של פוג'י, שיקבלו בקרוב את ה-1850F2.8, אבל 1850F2 ממש תשנה את פני המערכת, אבל אני מודה שאני לא אופטימי בהקשר הזה. עדשה החדשה מגיעה ל-Z-Mount, תושבת המירורלס של ניקון. מדובר בעדשת יונגנאו 85F1.8. עדשה פשוטה מאוד למראה, פחות או יותר בגודל של העדשה של ניקון, בעלת אותם נתונים. יהיו בה 9 אלמנטים ב-8 קבוצות. מבנה אופטי יחסית פשוט, צמצם בין 7 עלים, לא אומרים שום דבר על זה שהם יהיו מעוגלים או לא מעוגלים. מנוע פוקוס יחסית בסיסי. באופן כללי, ככל הנראה, זאת תהיה עדשה בסיסית, כי זה מה שיונגנאו עושה. בגדול, זו חברה שהתפרסמה, עשתה את השם שלה, פחות או יותר, על מבזקים זונים ואביזרי תאורה זונים, ולאחרונה התחילה להיכנס גם לתחום העדשות, באופן לא מפתיע, תחום העדשות הזולות. לכן, אני לא מצפה לי יותר מדי מהעדשה הזאת, אבל בכל זאת מעניין לראות איך חברת צד ג' מצליחה לפצח במידה מסוימת את מערכת הפוקוס של ניקון, ולתת לנו עדשת אוטופוקוס. אגב, בדיווחים מסוימים נראה שגם מדובר בעדשה עם מייצב, אבל אני מודה שלא מצאתי לזה איזשהו ביסוס ששווה לדווח עליו. ייתכן שיהיה במייצב, אבל אני מודה שזה נראה לי קצת רחוק מהמציאות, גם כי בעדשות 85-18 בדרך כלל אין מייצב, וגם כי אני לא חושב שליונגנאו יש את הטכנולוגיה, מייצב זה עסק די משמעותי ברמה הזאת, וגם המצלמות שאליהן העדשה מיועדת הן מצלמות מיוצבות. בנוסף, בחלק מהדיווחים נטען שהעדשה תהיה אטומה לפגעי מזג אוויר, אבל אני מודה שעדשה מאוד מאוד פשוטה, במשקל של 405 גרם לעדשה בגודל הזה, לא נראה לי שתהיה בנויה באיכות כזו שמאפשרת איתומי מזג אוויר. בכל זאת, מדובר בעדשה שככל הנראה תהיה זולה מאוד למאונט של ניקון, ויכול להיות שאפילו תיתן ביצועים אופטיים סבירים. ומהצד השני של עולם הצד השלישי לעדשות, חברת אייריקס משיקה עדשה מאוד מעניינת, למעשה גרסה לעדשה סינמטית שהושקעה ממש לאחרונה, במקום 21T1.5, עכשיו מדובר ב-21F1.4, אגב על ההבדל בין T ל-F אתם מוזמנות ומוזמנים לסרטון שיופיע או כאן או כאן, בואו אני מסביר בדיוק מה ההבדל בין השניים. בכל אופן, מדובר בעדשה רחבה מאוד, שמתאימה למצלמות DSLR. עכשיו, מה שזה אומר ב-2022, זה בעיקר שאפשר לתאם אותה לכל מצלמות ה-Mirrorless in Existence. היא מתאימה למאונט ה-EF, ומאפשרת גם חיבורים אלקטרוניים שיתנו נתוני אקסיף, שיתנו מרחק פוקוס, וכיוצא בזה, ואני מניח שגם יאפשרו כל מיני תיקונים, התאמה של המייצב, וכל מה שנתונים אלקטרוניים מאפשרים, אבל העדשה היא עדשת פוקוס ידני. העדשה הבנויה באיכות גבוהה, מבנה מתכתי ברובו, איתומי מזג אוויר, יש לה את טבעת הפוקוס הננעלת, משהו שיש לדעתי כמעט רק באייריקס, ומאפשר נעילה של טבעת הפוקוס, זה נהדר לכל מיני סוגים של צילום נוף, צילום שמי לילה, וכיוצא בזה, משהו שאנחנו כבר לא רגילות ורגילים אליו בעולם של עדשות בעלות פוקוס אוטומטי שנסגרות ונפתחות עם כל הדלקה של המצלמה. ברמה האופטית, העדשה מרשימה אפילו יותר עם 15 אלמנטים ב-11 קבוצות, אבל החלק המרשים הוא שלא פחות מ-10 מהאלמנטים האלה הם אלמנטים מיוחדים. יש לנו שני אלמנטים אספרים, שני אלמנטים של ULD ושני אלמנטים HR, אפשר לראות את זה בסרטוט פה לידי, פחות או יותר מה זה מה. עכשיו, אני לא יודע בדיוק איזה אלמנט עושה מה, אני לא מהנדס אופטיקה, אבל מה שהחברה טוענת זה שהעדשה תעבוד מצוין בשני אספקטים קריטיים לעדשות רחבות. אחד, זה העיוות הצורני, העיוות הקווי, היא אומרת שיהיה עיוות של 2%, שזה מעט מאוד, אני לא יודע בדיוק ביחס למה מדובר, אבל לטענת החברה זה משהו שאי אפשר לזהות בעין, ובתחום העיוותים הכרומטיים, העדשה מתוקנת מאוד, וזה משהו שבדרך כלל נפוץ בעדשות בעלות מבנה אופטי מורכב שכזה. ואחרון להיום, חברת פייז 1 הדנית, החברה שמאחורי כמה מהמצלמות המרשימות בעולם, ומאחורי הקפצ'ר 1, אחת מתוכנות עיבוד התמונה החזקות בשוק, מכריזה על השקה של גרסת בטא של קפצ'ר 1 לאייפד. עכשיו,
בעיניי זה מעניין, כי Capture One מצטיינת לא רק בעבודה בקטלוגים גדולים, כמו Lightroom, אלא גם בעבודה בסשנים, ובהקשר הזה לדעתי עבודה באייפד יכולה להיות מושלמת. בעבודה על הדרך או בתוך הסטודיו, כאשר האייפד מקבל תמונות ישירות מהמצלמה, ואפשר לעבוד עליהם כבר, מה שנקרא, כשהלקוח או הלקוחה עדיין איתנו. בעיניי זו יכולה להיות בשורה מאוד משמעותית. אפשר אגב להירשם לבטא באתר החברה שמקושר אצלנו בבלוג בתוך הטקסט, אז מוזמנות ומוזמנים להירשם לניסוי. העדכון צפוי לצאת באפריל 2022, אז ממש עוד מעט אפשר להירשם ולדווח לנו איך היה. אני מניח שגם אני אנסה את זה. למה לא בסך הכל? זהו, מהאחים יוגנד בתל אביב, עם חדשות הצילום, כל מה שחדש בעולם הצילום. אני עמרי קרן לפידות, ואני מזמין אתכם ואתכן להירשם לערוץ שלנו, לקבל את כל התוכן שיוצא ישירות אליכם. יש לנו את הסרטון על הפילטרים, שיצא ממש לא מזמן, סקירה על הפוג'י XE4, בדרך סקירה מעמיקה על הפנסוניק GH6, סרטון על תיקי צילום לטיולים ועוד, כל זה בקנה וצפוי לצאת בשבועות הקרובים, אז הרשמו לערוץ. להתראות.